מלחין וזמר ישראלי שניגש אל ספריו של נתן יונתן והתחבר בהצלחה רבה עם אחדים משיריו, הוא האורח הבא שלנו, והרשו לי להזמין אותו כאן לצידנו, את שלמה ארצי. שלמה, ערב טוב. ערב טוב. איך הגעת בעצם אל נתן ולספרים שלו? טוב, לספרים הגעתי כמו כל נער ישראלי. הייתי, שהייתי מקריא את זה לאהובות שלי בגיל 17-18, משהו כזה, בעיקר בצבא. ולימים, כשהשתחררתי מצה"ל, הגעתי לנתן לילה אחד לקיבוץ שריד. דפקתי אצלו בדלת. ואמרתי לו, הוא שאל אותי למה באת, אז אמרתי לו, אולי תכתוב לי שיר. אז הוא אמר שהוא לא כל כך כותב מה שאנחנו קוראים פזמונים. ואז הוצאנו כל מיני שירים ואמרתי לו, בחוצפתי, אולי תשנה פה קצת, אולי תסדר לי את הפזמון הזה ואת הפזמון ההוא. ונדמה לי שמהפגישה הזאת לא יצא הרבה. מלבד העובדה שזו הייתה ההיכרות הראשונה שלנו. שנדמה לי נמשכת עד היום. וספר שלקחת איתך, אולי שכחת כבר, זה שירים לאורך החוף. כן. ושם בספר הזה מצאת את הרדופים, מצאת את האיש ההוא. דודו ברק, נדמה לי, היטיב לתאר את העצב והשמחה בשירה שלך, את האור ואת הצל אולי. ונדמה לי שאתה, שלמה, נגעת בצל ובעצב באחדים מן השירים שהלחנת, ושל נתן יונתן. די מזכיר את זמר לבני. כן, זמר לבני זה סיפור, אבל אולי שנתן יספר אותו, אני חושב ש... אולי נאמר שליאור יונתן היה בן 21 כשנפל במלחמת יום כיפור בתעלת סואץ, הוא היה מפקד מחלקת טנקים. ביני ובין שלמה יש איזה מין, אולי נקרא לזה בשם הנכון, מין אהבה סמויה כזאת. שקטה, לפעמים היא יורדת למחתרת ולפעמים היא צפה ועולה, והשנים מזמנות אותם מדי פעם יחד, גם בטלוויזיה וגם בינינו לבין עצמנו, לרגעים אחדים. וכשנשארתי עם האסון הנורא הזה, שאין לו מילים, פניתי אל הצלילים, אל השירים, כי זה הדבר שאני רואה בו, משהו מהישארות הנפש. תמיד ראיתי בו כך. והאיש היחיד שחשבתי עליו בסביבתי, ברדיוס של 100 קילומטר, שיכול להשתתף איתי בצורך הזה, וביכולת אולי לממש אותו, היה שלמה. והפניתי אותו אל השיר שכתבתי לליאור, שהיה בן 4 שנים, ביום הולדת ה-4 שלו. כשתגדל ליאור, והשיר נכתב. וכאן... זה היה רגע מאוד קשה בשבילי, אני לא יודע אם אתה זוכר, זה היה בשלהי מלחמת יום כיפור. אתה צלצלת אליי ואמרת לי בטלפון שליאור נפל, ואני לא ידעתי מה אומרים לאב שכול. וכשאמרת לי, והפנית אותי אל השיר, אז... אני זוכר שעמדתי נבוך ולא היו לי מילים בטלפון. מלבד כשסגרנו את הטלפון, הלכתי לכתוב את השיר. אבל הצלצול הזה היה אחד הצלצולים הכי מוזרים שמישהו צלצל אליי פעם. כאילו לבקש שיר בצורה כזו. נתן, אתה עצמך כתבת מאז כמה וכמה שירים. שרוחו של בנך שורה בהם. היית מוכן לקרוא לנו אחד מן השירים, אולי הפחות ידועים? כן, אבל חשבתי אולי שאם שלמה מוכן להשמיע את ההתחלה, לפחות את ההתחלה של השיר זמר לבני, אם עוד יכול עם גיטרה. שלא שרתי אותו כל כך הרבה שנים, הטקסט נמצא פה, אני לא כל כך זוכר אותך. אני אנסה משהו מהזיכרון. לכשתגדל ליאור שלי ילדי, תאחז בי אבא פתי בידי.
בצעדים כבדים ורועדים אלך איתך אל עבר הבתים לכשתגדל לי אור אל גיל ואור את אבא ושירו זכור תזכור אולי תמימים היו בתר של המזמור איש מבית בבנו איש מבית בבנו ורואה בעינו את מה שהיה ומה שהינו ומה שיהיה כשהוא עצמו כבר אינו וכל המראה הזה איך קבע כמו במכת רם ומי עמוד את יגונו אם הוא כשורש עץ או הוא כאמירו והזיכרון יאירו אל חלקת יער אשר הוא והנער חצו בסבכי אורניה או אל אותה פאת שדה שכוחה שהם היו אחרוניה לעת תאסף המקנה באסוף השמש מן האדמה שארית קרניה ואין צועק ואין עונה חרישית תאסף חלקת השדה אל יגוניה ורק אב ובנו הולכים שניהם יחדיו ולא אש ולא עצים ולא שא ולא שופר ולא הייתה עוד כאהבה ההיא על אפר ועכשיו הקשיבו היטב לשיר שהלחין שלמה ארצי לפני כמה וכמה שנים השיר נקרא האיש ההוא. פעמים רבות נשאלתי אני אם אני יודע מי הוא האיש ההוא בשירו של נתן יונתן. נדמה לי שעכשיו אני יודע שהאיש ההוא אינו אלא נתן יונתן עצמו. שלמה ארצי, בבקשה. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות למרגלות הנולד ליד הנחל בחורף שם בין ערבות בוכיות בקיץ בין אורות ביצעי המים נפשו שילח על פני הנחל לדגה מקנה הסוף קראת לו אפיפון וכשהיה לאיש מגבולי הערבות הבוכיות נטה סוכה מאבן המבצע האפורה בנה לו בית על מהנחל תחנה הקים זרה שדות שלח עונו על פני הים ואוניות סוחר אך יש אשר יניע כלי מלאכתו ויהיה פתאום יהיה לאיש אחר איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות מרגלות הנולד ליד הנחל ידע
בגדות זור נפש על ההר או בבחיים ובנופלו בבוקר לא אבות אחד על אדמתו יקנו לו אחוזת עולם ליד אמות המים השקטו איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כאן אבוכים וכמו מבצר עתיק הוא היה גם בסוף הדרך איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה קרבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה קרבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה קרבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה קרבות הבוכיות